לך זוכרת ימים שאהבנו, למה היא לא פה? ואם היא עוד אוהבת שתבוא, תחבק ותאמר לי מילים שירגיעו, מילים שירחו. ואם היא עוד אוהבת שתבוא, מילים שירחו. ואם מטה! חלש מולך, מטה! חלש מולך! המופע הראשון בחיי הילידים 3 תל אביב, 4/5, אני מחכה לכולכם. חלש מולך! שמח, חלש מולך! חלש מולך! תחזרו בשלום.